תסתכל עכשיו. לבנות אני חדש. עכשיו אתה חושב? כן, אני בטוח. לא. כי בג'נין, אסכר... יש לי, אנחנו ירינו ירי. אבל זה עוד לא על זה הרבה מה אנשים. לא, השטח. אתה יודע, 42 מן האנשים של מחנים בלי עבודה. 42. אחוז. אבטלה. נהנו הרבה ממי. כן, הבנתי. הרבה אנשים. כשאנחנו מחליטים, יושבים לתכנן כמה מים בדיוק צריך ליהודה ושומרון. לא לשים את זה סתם למעלה ולא לשים סתם למטה. כמה מים. תכנון שלנו להוביל צינורות חדשים. תכנון שלכם להחליף בערים ורשת הובלה שלא יגנבו. זה אתה צריך את הגדול. ואז אתה לוקח את המעולים להביא מים לכל מקום פה. אני לא רוצה לראות אנשים אצלכם. אבל רוצים לתת זה גם למתנחלים, נכון? במקומות. תראה, לא. תשמע, יש פה שני דברים. למתנחלים, זה כולם קרוב. אין את הבעיות מים. למתנחלים, אני רוצה לעשות פרויקטים של מים לביוב, לניקוז. עכשיו, אם הם יהיו שמה, או לא יהיו שמה, המים זורמים בינתיים. צריך לעשות את הצינור. הצינור הוא out of the conflict. עכשיו, מה אנחנו עושים? או מה אתם? היה לי על זה בעבר שיחות עם סלאם. אני עכשיו לאט לאט. אבל זה חשוב לי, כי אתה